שלום, אני התרעבתי, רציתי איזה תפוח קטן, הראו לי תפריט ותראו מה הזמנתי, גלידה ב-6 שקלים. והם כרגע כולם מצלמים אותי ומבסוטים ממני, ואני מאוד מבסוט. ואנחנו במלון וגינה אין. הוטל. What is the place here? The city? What is the city? שנאי. עשיתי, ובקיצור, אני עושה חיים. ועוד לא ארוחת ערב. Thank you.